היי, שלום לכולכם וברוכים הבאים לסרטון חדש. היום אני מכין אצלי עוף משובח מחלקי עוף. יש לי כאן שוקיים וירחיים, בערך 8 חלקים אני חושב שיש לי. ניקיתי אותם קצת, שטפתי כמו שאתם אוהבים, וכעת אני מטבל אותם קצת מכל תבלין. יש לי כאן כמון, אני שם קצת קורקום, גם קצת פפריקה מתוקה, גם חופן כזה, גריל עוף, קצת פלפל שחור, מלח בערך חצי כפית. ועם הידיים אנחנו מעשים את הכל יחד, על מנת שיצופה הכל יצופה בתבלינים. אתם יכולים להוסיף גם שום גבישי אם אתם רוצים, תכף אני אוסיף, שכחתי. גם כמות כזאת של חופן, להרבה טוב טוב, על מנת שכל כל אם יש לכם אפשרות להכניס מתחת לאור, גם רצוי. ואנחנו משאירים אותם ככה עד שאנחנו נכין את הרוטב. לוקחים מחבת רחבה, שופכים לתוכה משהו כמו 2 כפות שמן זית, מדליקים על להבה בינונית ונותנים לו להתחמם. אחר שהשמן יתחמם אני מוסיף בצל קצוץ אחד, משהו כמו 3 שיני שום קצוצות. אני מערבב ומתגן עד הזווה של הבשל. כדאי כל הזמן להרבב על מנת שהשום לא יסרף, ואפשר להוריד להבה לבינונית נמוכה. אחר שהבצל החל להזיב אני מטבל, מוסיף קצת קרי, תבלין, בערך 1/4 כפית עד 1/5 כפית מכל תבלין. עכשיו להבה נמוכה, גריל עוף, פפריקה מתוקה, קורקום, כמון, מלח אולי קצת יותר, 1/4 כפית עד 1/3. אני מערבב ביחד. זה יפתח את כל הטעמים של התבלינים. ומאחר ואני לא רוצה שזה יתפס, מוסיף קצת מים רותחים. בערך פחות מ1/4 כוס אפילו. שוב מערבב. אפשר לעלות את הלהבה. להבה בינונית, וכעת אני מוסיף 2 עגבניות שקצצתי, מערבב היטב, ונותן לזה להתבשל ביחד עד שהרוטב מצטמצם והעגבניות כמעט נעלמות. לוקח כמה דקות טובות, יכולים לטעום ולראות אם אתם רוצים לשפר טעמים. לא חייבים להרבב כל הזמן.
אוקיי, לאחר כ-10 דקות, כמו שאתם רואים, הרוטב הצטמצם, כעת אני מוסיף אליו את חלקי העוף. ואני ארבב את זה ביחד, כמו שיספיק לי המקום. נערבב ביחד מנת שהרוטב יספק בעוף. עשו את זה בסבלנות, לא ישפך לכם כלום החוצה, עד שתרגישו שכל חלקי העוף קיבלו מהרוטב. אז יש לנו טיבול כפול, גם מהעופות עצמם, חלקי העוף שטיבלנו קודם, וגם מהרוטב שיש לנו כאן. התחלנו עכשיו. אתם רואים שהכל מצופה וצהבה ויפה. וכעת אנחנו נוסיף מים רותחים. כאמור, אני מוסיף מים רותחים בערך עד לגובה של העוף, פחות או יותר. מעביר ללהבה גבוהה על מנת להביא לרתיחה. דאגו שכל חלקי העוף יהיו בתוך הרוטב כמה שניתן. תראו איזה צבע יפה יש לזה. אז כאמור, אני מביא לרתיחה. רואים, מתחיל לרתוח. ולאחר שרותח אני מנמיך להבה. אני יכול לתת לזה עוד קצת לרתוח, ואני אגיד לכם שאני אנמיך להבה ואני אחסה במכסה ואשאיר את זה להתבשל ככה בערך 45 דקות. מדי פעם תבדקו, אנחנו שמים את המכסה על מנת לא לאבד מהרוטב, כי אם היינו רוצים לאבד מהרוטב לא היינו שמים את המכסה. המכסה שומר את הנוזלים בפנים. אנחנו מבשלים את זה בערך 45 דקות עד שעה, יותר קרוב לשעה הייתי אומר, עד שהעוף מתבשל, ואז אנחנו נוכל להסיר, אם יישארו לנו נוזלים, אנחנו נוכל להסיר את המכסה ולבשל את זה עוד קצת על מנת שיתאדו קצת הנוזלים. אני לא בטוח שזה יקרה, אתם יכולים מדי פעם לעשות את האקט הזה אני עושה עכשיו. על מנת שכל הזמן העוף יהיה במגע עם הרוטב. זהו רבותיי, אז הנה זה רותח. ואנחנו נכסה ונעביר ללהבה נמוכה. ונתראה כשזה יהיה מוכן. אוקיי, כעבור 45 דקות, למעשה הצלי כבר מוכן, אני הסרתי את המכסה ואני מבשל עכשיו על להבה גבוהה על מנת להסמיך את הרוטב. אני רוצה שהרוטב יהיה יותר סמיך, וזהו, אני מקווה שזה, אני רואה התעדות של הנוזלים. אני מקווה שזה אכן יקרה. אני אשאיר את זה ככה עוד רבע שעה. אפשר, דרך אגב, אפשר לבשל את זה גם עד לרמה של העוף שנמס בפה, כן? אפילו שעתיים על להבה נמוכה. אבל מה שאני רוצה להשיג עכשיו זה רוטב מצומצם יותר, ולכן הסרתי את המכסה ואני מבשל על להבה גבוהה עד לצמצום הרוטב. אז אנחנו נתראה שוב עוד איזה רבע שעה, נראה איך יצא. ואל תשכחו כל הזמן להרטיב מלמעלה, לפנק את העוף, שיהיה סיסי.
אוקיי רבותיי, זה הזמן לחבות את האש. הנוזלים הצטמצמו להם והם עוד הצטמצמו בהמשך. תראו כמה שהעוף רך ולבטח גם הסיסי. וזהו, צליל לתפארת, טעים וקל להכנה, רוצו לאחים, מה יותר קל ופשוט מזה. המתכון כרגיל יהיה בתחתית הסרטון. תודה ולהשתמע במתכונים הבאים. ביי ביי.